איזה אבא שמעון? אני לא חושבת שיכולתי להתחתן עם מישהו שיהיה אבא יותר טוב לבנות שלי. נקודת המוצא שלנו, שאנחנו רוצים להחזיק בקשר. היו אנשים שחשבו שאתה הייתה רק בגלל הכסף? בחורה יפה, מה צריך לעשות איתו? נער שעשועים, גם את זה פעם קיבלתי. למה אתם מסמנים אותי? למה אתם מחרימים אותי?